המדריך לבילוי לילה מושלם בלימסול. לימסול היא עיר יפהפייה בקפריסין הדרומית, ויש לה הרבה אפשרויות בילוי ופנאי בערב. אתם יכולים לבקר במסעדות מקומיות כדי ליהנות מהמטבח המקומי ולהתרגש מהאווירה המקומית. בנוסף, חיי הלילה בלימסול עשירים בברים, מועדונים ומקומות בילוי אחרים. אפשר גם לבקר באירועים תרבותיים, להשתתף במופעי אומנות או לבדוק את האפשרויות הבלתי סופיות של בילוי בעיר בערב. אבל אנחנו באנו לדבר על כמה ברים טובים, וזה בדיוק מה שנעשה. אז הבר הראשון ברשימה שלנו הוא המייסון בר. המייסון בר הוא מקום שמשלב את אווירת הפאב הבריטי עם אווירה מקומית ואיכותית. באווירה של מייסון לא יהיה לכם רגע דל. תוכלו ליהנות מתפריט הבירות המקומיות והבינלאומיות, מאווירה צעירה ותוססת ואנשים מיוחדים. הייחודיות של המייסון הוא האווירה המגניבה והקונספט של הבר שמשלב בצורה ייחודית את האווירה הבריטית והקפריסאית. מקום שני ברשימה שלנו זה הקולומביה לאונג'. הקולומביה לאונג' הוא פשוט מקום מטורף. ידוע בעיצובו האלגנטי והאווירה הרומנטית, ממוקם על החוף. מה שמייחד אותו הוא האווירה הרגועה, אך יש בו גם אווירה מסיבתית, תלוי ביום ובשעה. תוכלו למצוא בו אוכל מעולה עם תפריט של קוקטיילים מקוריים וטעימים לחך. מקום מושלם, האיכות והייחודיות שלו מגיע מהחוויה האיכותית והשירות המקצועי. מקום שלישי ברשימה שלנו זה הקואה בר, מציע אווירה צעירה, מוזיקה חיה, נועד לקהל צעיר, חי, בועט ותוסס, בעל תפריט מקורי. הייחוד שלו זה בסגנון מסעדה והבר, מותאמים תמיד למסיבות ואירועים, וזה מה שקורה שם. ההרכב הדינמי של אווירת הבר והמסעדה מייחדים אותו ועושים אותו למקום ששווה לבקר. והבר האחרון ברשימה שלנו זה הליטיוס, השירות המעולה והאווירה החמימה והביתית, מתאימה למפגשים חברתיים. תוכלו למצוא שם משקאות מקומיים ובינלאומיים, וכן גם סט מוזיקלי טוב, אווירה נעימה ושירות ידידותי ואישי. זה הסיבה שהופכת אותו למקום שכדאי לבקר. זכרו שבלימסול החיים הליליים עטופים, אווירה מגוונת ונעימה, ואין מצב לא ליהנות שם. אלו רק חלק וכמה מהברים המומלצים. העיר מציעה עוד הרבה אפשרויות טובות ונפלאות, וחוויה נפלאה לבילוי לילי. מציע תרבויות החיים הליליים בלימסול עטופים באווירה מגוונת ונעימה. אלו רק חלק וכמה מהברים המומלצים. בלימסול יש תרבות נועזת ואוכל טעים, ולילה הוא הזמן המושלם לחקור את הברים המקומיים. אם אתם מחפשים לילה של חוויה נפלאה באווירה נעימה וליהנות מקוקטיילים מעולים ואולי להתרגש קצת ממסעדות מקומיות, בלימסול כמו כל עיר אחרת יש תמיד משהו מיוחד לגלות בזמן הלילה. אני הייתי שני אורטל מ-dubaipropertyinsipros.com, ואם אתם מחפשים נכנסים בקפריסין, אני פה כדי ללוות אתכם יד ביד בדרך לנכס החדש שלכם. תודה שצפיתם בסרטון.